פרשת השבוע, פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת פנחס, שנת תשע"ו, היא פרשה שלא בכל שנה קוראים אותה לפני שלושת השבועות. ישנם שנים שפרשת פנחס קוראים אותה לפני שלושת השבועות, וישנם קביעות שנים שקוראים פרשת פנחס בתוך שלושת השבועות. השנה שנה מעוברת, אז השבת נקרא בעזרת השם פרשת פנחס, ובשלושת השבועות נקרא מטעות, מסעי ודברים. פרשת השבוע היא הפרשה שמתוך 168 פסוקים שיש בה, 70 פסוקים עוסקים בקורבנות המועדים. קורבנות המועדים, החל מקורבן התמיד, עובר לשבת, ראש חודש, משם לפסח, שבועות, ראש השנה, יום הכיפורים, סוכות ושמיני עצרת. היינו רוצים היום לעמוד על קורבן התמיד, זה הנושא שנעסוק בו היום, ובחרתי לעסוק בזה בגלל שבשבת הזאת קוראים פרשת פנחס ב-17 בתמוז. ראיתי בספר אמונת איתך שהמילה תמיד מופיעה בפרשת פנחס 17 פעמים. 17 פעמים תמיד ב-17 בתמוז, יש איזשהו חיבור ביניהם, והיינו רוצים בעזרת השם לדבר קצת על קורבן התמיד, להרחיב בו בסייעתא דשמיא בכמה וכמה יסודות, ונראה כמה שיספיק הזמן. אבל לפני שנתחיל, נקריא קטע מתוך רעיון נפלא שמביא המחבר הספר מאור ושמש בפרשת השבוע. הוא עומד על יסוד נפלא. ידוע לכולם גמרא במסכת תענית דף ב' עמוד ב', אומרת הגמרא על שלושה שינויים שישנם בקורבנות חג הסוכות. קורבנות חג הסוכות, התורה חוזרת כל יום על קורבן שלא כמו בפסח, כי בפסח לא היה שינויים בקורבנות, אבל בחג הסוכות ישנם שינויים בקורבנות, ולכן כל יום יש לו סוג אחר, מניין אחר של הקורבנות, ולכן התורה חוזרת בכל יום על הקורבנות שלהם. אני רוצה ברשותכם להקריא את הפסוק של היום הראשון. אומרת התורה מה מביאים ביום הראשון, והפסוק האחרון, ושעיר עזים אחד חטאת, מלבד עולת התמיד, מנחתה ונזקה. עד כאן מופיע ונזקה. אם נעבור ליום השלישי, אותו דבר. ושעיר חטאת אחד מלבד עולת התמיד ומנחתה ונזקה. ביום הרביעי אותו דבר, לא ומנחתה אלא מנחתה ונזקה. ישנם שלוש מקומות שישנם שינויים. מהם השינויים? אומרת הגמרא, מצאנו ביום השני במקום ונזקה מופיע ונזקיהם. ונזקיהם, יש לך כאן מם סופית מיותרת. זה מצאת ביום השני. ביום השישי, במקום ונזקה, כתוב ביום השישי, אומרת התורה, מנחתה ונסחיה. ביום השביעי, כתוב ונזקה, אבל פסוק קודם לכן שונה מכל ששת הימים שלפניו. ושעיר חטאת אחד, זה הפסוק שאנחנו מקריאים בכל המקומות, פסוק שלפני זה.
ומנחתיו ונזקיהם לפרים, לאלים ולכבשים, במספרם כמשפטם. בכל ימות חג הסוכות כתוב כמשפט. אומרת הגמרא, מסכת תענית, בבית עמוד בית, אומרת הגמרא, מכאן יש לך מקור לעניין ניסוך המים בחג הסוכות. למה? כי ביום השני כתוב לך ונזקיהם, עד יש לך מם סופית מיותרת, אתה יכול לכתוב ונסחיה. ביום השישי כתוב ונסחיה, שם יש לך יוד מיותרת, כי בכל הפסוקים כתוב ונזקה. וביום השביעי כתוב כמשפטם, עד יש לך מם סופית מיותרת, מם יוד מם מים, מכאן רמז לניסוך המים מן התורה. עד כאן גמרא ידוע מוכר. מכאן אנחנו רוצים להתחיל את הרעיון של הספר שנקרא מאור ושמש. אומר המאור ושמש, למדנו שאם יש לך מם סופית מיותרת, שהרי כתוב כמשפטם, חז"ל לומדים מזה לגבי ניסוך המים. מצאנו בפרשה הזאת עוד פעם אחת שכתוב כמשפטם. איפה מופיע עוד פעם כמשפטם? מופיע לגבי ההקרבה. ההקרבה של מה? ההקרבה של קורבנות ראש השנה. מלבד עולת החודש ומנחתה, ועולת התמיד ומנחתה, ונזקיהם כמשפטם, לריח ניחוח היא של השם. הפסוק שאומרים אותו, סמוך ונראה, לעלינו לשבח של יום ראש השנה. נו, אין כבר הרבה זמן, עוד 10 שבתות, אנחנו כבר בראש השנה, אז אפשר כבר להוציא את המחזור. אם ככה, לפני עלינו לשבח, אנחנו אומרים, מלבד עולת החודש ומנחתה, עולת התמיד ומנחתה ונזקיהם כמשפטם, לריח ניחוח היא של השם. וכאן מתחילים עלינו לשבח. אז כמובן, שאומר המאור והשמש, אם כתוב במקום כמשפט, כתוב משפטם, זה בא ללמד משהו. שואל המאור והשמש, מה זה בא ללמד אותנו? ותשובתו, מצאנו בשני מקומות בפרשה הזו את המילה כמשפטם. האחד בראש השנה, מקום אחד, והמקום השני מופיע בהושנה רבה, היום השביעי של חג הסוכות. כרי חז"ל דורשים עם זה מים. המם סופית של כמשפטם מלמד אותך לגבי ניסוך המים. אומר הספר מאור ושמש, מצאנו בשתי מקומות כמשפטם. מה זה בא ללמד אותנו? זה בא ללמד אותנו ששני הימים האלה זה תחילת משפט וסוף משפט. תחילת המשפט של ראש השנה מתחיל באלף בתשרי, וסיום היום של ראש השנה, סיום ימי הדין של ראש השנה, נגמרים ביום הושנה רבה. אז מופיע כמשפטם בראש השנה, אלף בתשרי, הפעם האחרונה שזה מופיע בפרשה שלנו זה ביום השביעי של חג הסוכות, יום חף א' בחודש תשרי, אז מסתיימים להם מערכות המשפט. יום המשפט נגמר, הפתקים נמסרים לשלוחים, ובזה בעצם מסתיימים הימים הנוראים. אני מקריא קטע מדברי המאור ושמש בפרשת השבוע. ונראה, והתורה הקדושה מרמזת לנו גבי ראש השנה, וגבי יום השביעי של חג הסוכות שהוא שנה רבה, יש ביניהם 21 יום. אומר הספר מאור ושמש, בין ראש השנה לבין הושנה רבה, חפה לתשרי 21 יום. וכן, שמעתי מצדיקים רבותינו זיכרונם לברכה, שבין המצרים מ-17 בתמוז ועד 9 באב, הוא גם כן 21 יום, לראה 3 שבועות, 21 יום. והם כנגד 21 יום שבין ראש השנה להושנה רבה. 21 יום מ-17 בתמוז עד 9 באב, ו-21 יום מראש השנה עד הושנה רבה. מי שזוכר, לפני כמה שנים נתנו שיעורים על גמרא במסכת בכורות עם שתי ביצים ושתי תרנגולים, דיברנו על זה, יש על זה גם מרשה, לא רוצה לחזור על דברים שכבר אמרנו. אומר הספר מאור ושמש, 21 ימים שבין ראש השנה להושנה רבה, ו-21 ימים שמ-17 בתמוז עד 9 באב, אלה ימים שהם אחד מול השני.
שימי ראש השנה עד השנה רבה הם ימים באתגליה, והימים שבין המצרים הם ימים שבאתקסיה. הימים האלה זה ימים של אתגליה, הכוונה מראש השנה עד השנה רבה, והימים שבין 17 בתמוז לתשעה באב, הימים שאנחנו נכנסים אליהם, אלה ימים של אתקסיה. אתקסיה זה מחוסה, נסתר. והנה לכך אנו קוראים בספר תורה, תמיד בבין המצרים את פרשת פנחס. תמיד קוראים בבין המצרים את פרשת פנחס, ששם מוזכרים כל הקורבנות של כל המועדות, וקוראים הקורבנות של פסח ושבועות וראש השנה ויום הכיפורים ושל סוכות. ועל ידי אותיות של הפרשות של הקורבנות שקוראים בימים אלו, נעשה כלי שיוכל למשוך אחר כך במועדות בזמנם אורות לכלים ההם, כידוע לנבונים. פירוש הדבר שזה לא סתם שקוראים עכשיו את הקורבנות, יש איזה משמעות. המשמעות היא מכינים עכשיו את הכלים לקראת החגים. עצפת אמת, שנת תרש מבית, אומר עצפת אמת. קריאת פרשת התמיד ומוספים בימי בין המצרים, לעורר ליבות בני ישראל להשתוקק על עבודת בית המקדש, וגם הקריאה בשבת קודש יהיה חשוב לפניו כאילו הקרבנו. ברגע שאתה קורא על הקורבנות שהיו מקריבים במועדים בבית המקדש, זה מעורר בך, אומר השפת אמת, את הרצון לראות כבר כהנים בעבודתם ולוויים לשירם ולזמרם. הבני ססחר במאמרים שלו כותב, פרשת פנחס נאמרים כל המועדים, הנה יתנחמו ישראל ואוסיף להם מועדים במהרה בימינו, שעתידים הימים האלה להיות לססון ולשמחה ולמועדים טובים. אומר אבני ססחר, אנחנו קוראים בתורה על קורבנות המועדים, אבל דע לך שבעזרת השם, בבואו של משיח תתקנו בקרוב, יהיו עוד מועדים. איזה מועדים? כמו שאומר הנביא, שהקדוש ברוך הוא עתיד להפוך את צום הרביעי ואת צום החמישי לססון ולשמחה ולמועדים טובים. אתה קורא על המועדות בפרשה הזאת, אבל תדע לך שבעזרת השם תהיינה עוד, יהיו עוד בעזרת השם כמה וכמה מועדים, שכל הצומות יהפכו לחגים. עד כאן הדברים שליקטנו סביב הימים שאנחנו נכנסים אליהם. הייתי רוצה לפתוח ברשותכם בקורבן התמיד, א' כל, כי זאת הלכה בשולחן ערוך. אולי חלק מהציבור קצת מזלזל בזה, ואם אנחנו נתחזק בעניין הזה יש לנו שכר עצום, שלא יפתח היום בלי שנתחיל את תפילת שחרית בלי קורבן, לפחות קורבן התמיד, לפחות לפתוח עם קורבן התמיד, ודאי שאת כל סדר הקורבנות, ודאי עדיף לא להתחיל את התפילה לא בהודו, ובוודאי לא להתחיל אותה בקיבה סוס פרו. להתחיל את התפילה בסדר שיש בה. מתחילים מי שפותח בפתח אליהו, ומי שפותח במטובו, וכל אחד בפתיחה שלו, אבל שלא ייתכן שמתחיל את התפילה בלי שאמרת את הקורבנות שאיתם מקריבים בבית המקדש. לתפילת מנחה, גם כן יש לך תמיד של בין הארבעים, אז ודאי שאדם אם נצא מחוזקים בעניין הזה, והיה זה שכרנו. הייתי רוצה ברשותכם לעמוד על נקודה אחת, ולפתוח ממנה את השיחה בסייעתא דשמיא, ולנצל עדיין מה שנקרא את דמדומי החמה של היום הזה, תתווה בחודש תמוז, יום ההילולה של אור החיים הקדוש רבנו חיים בן עטר, לנצל את היום הזה שההשפעות שלו עדיין נמצאות בתוכנו, היא לפתוח עם שאלה נפלאה של רבנו חיים בן עטר, אור החיים הקדוש, בפרשת השבוע, ויהיה זה בעזרת השם שזכותו תעמוד לנו, לכל עם ישראל, להתברך בכל מילי דמיתיו. היינו רוצים בעזרת השם, מה אתה מסתובב אצל האשכנזים בכלל? אל תלך אצל האשכנזים, אל תיכנס אצלהם. פתח אליהו, אל תיכנס אצל האשכנזים. אל תיכנס. אני לא שאלתי שאת שאלות, אל תיכנס אצלהם. פלל רק אצל הספרדים, מי פתח אליהו? בסדר רבנו? יופי. אז בואו רבותיי,
אנחנו רוצים קצת לעסוק בעניינים שקשורים לקורבן התמיד, ולפתוח בשאלתו של רבנו חיים בן עטר. הפרשה נפתחת, וידבר השם אל משה לאמור, צו את בני ישראל ואמרת עליהם את קורבני לחמי לישי. מה הפרשה שיש לנו קודם? הפרשה הקודמת זה בקשתו של משה רבינו למנות מנהיג לעם ישראל. יבכוד השם אלוקי הרוחות לכל בשר איש על העדה, אשר יצא לפניהם ואשר יבוא לפניהם. והקדוש ברוך אומר למשה רבינו לקחת את יהושע ולסמוך את ידו עליו ולמנות אותו למנהיג. וכך היה, אומרת התורה, ויסמוך את ידיו עליו ויצווהו כאשר דיבר השם ביד משה. שואל אור החיים הקדוש שאלה, למה סידר הקורבנות במקום זה אחר מינויו של יהושע? מה נכנס כאן למקום הזה? מה נכנס כאן פתאום קורבנות של המועדים? השאלה היא הרבה יותר קשה של אור החיים הקדוש. איפה נמצאת פרשת המועדים? פרשת המועדים בתורה נמצאת בחומש תורת כהנים, בפרשת אמור, שם נמצא המועדים. שואל אור החיים הקדוש, למה שם? בפרשת המועדים, חומש תורת כהנים, תכתוב את המועדים ואת הקורבנות שלהם. למה אתה כותב לנו את הפרשה של המועדים בחומש תורת כהנים, ואת הקורבנות כאן, אחרי המינוי של יהושע? מה קרה? אם זה כל כך חשוב, תכתוב את זה קודם. אחרי המינוי של יהושע, צריך לצוות אותנו על הקורבנות. שאלה נפלאה של רבנו חיים בן עטר. בשתי תשובות הוא מביא כאן. אנחנו לא עומדים לעמוד עליהן, רק נזכיר אותם. אומר אור החיים הקדוש תשובה, שבא לומר שאם ירצה יהושע להקריב תמידים ומוספים משלו, אינו רשאי. יש כאן חידוש עצום שאומר אור החיים הקדוש, אם היה הווה אמינא ליהושע, אני רוצה לתרום מהכסף שלי קורבן תמיד, אתה לא יכול. קורבן תמיד חייב להיות משל ציבור. אף על פי אומר אור החיים הקדוש, שיש דין ליהושע בן נון, יש דין של ציבור, וצריך לדעת למה יש לו דין של ציבור. אבל בכל אופן, אם תחשוב שיש לו דין של ציבור, אומר אור החיים הקדוש, כאן לא. וציווה שתתמידים חייבים לבוא משל ציבור דווקא, וזה לעיכובה, אומר אור החיים הקדוש. ולכן כפה לומר פעמיים, צו את בני ישראל ואמרת עליהם. יש לך גם ציווי וגם אמירה, גם לימור וגם ואמרת, לומר לך שאי אפשר להביא קורבן תמיד אלא משל ציבור. עוד יש לומר, אומר אור החיים הקדוש תירוץ נוסף, לפי שהיו ישראל אומרים, לשעבר היו המסעות נוהגים והתמידים נוהגים. פסקו המסעות, פסקו התמידים, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, לא, אמור להם שנוהגים התמידים גם אחרי שיכנסו לארץ ישראל. אני לא נכנס עכשיו להסביר מה הייתה אב אמינה שפסקו המסעות, פסקו התמידים, אבל כך הוא מביא ילקוט שימוני, כתוב, אומר אם ככה, כסיבה הקדוש ברוך הוא לא, גם שיהושע מכניס אותם לארץ ישראל, ימשיכו התמידים. עד כאן אור החיים הקדוש. אנחנו רוצים קצת להיכנס לעומק העניין, בסייעתא דשמיא, מה פתאום, מיד אחרי פטירתו של משה רבינו, אחרי העברת ההנהגה ליהושע בן נון, באים ומצווים אותנו על קורבן התמיד. בספר צרור המור לרבי אברהם סבא, הוא אומר לומר לנו, למה כאן הצטווינו על זה? לומר לנו שנדע שלא ננצח את המלחמות בכוח. במה ננצח את המלחמות? במצוות. אתה רוצה לדעת איך תנצח? יהושע, אתה הולך עכשיו להילחם עם 31 מלאכים. איך תנצח את 31 המלאכים? הציווי, צו את בני ישראל ואמרת עליהם את קורבני לחמי לישי. תקיים מצוות, תקריב קורבנות, תזכה. נו, אנחנו עד הרבה, חוזרת השאלה. אם אתה מדבר איתי על קיום מצוות, עצב את בני ישראל ואמרת להם ועשו להם ציצית. למה בחר דווקא שאתה מביא איך ינצח את המלחמות, אומר צור המור? לא בכוח, רק במצוות. בסדר, הבנתי מצוות. אבל למה נבחר קורבן התמיד כמצוות? יכל להיות תפילין, יכל להיות מזוזה, יכל להיות סוכה, יכל להיות אורלה, יכל להיות תער. למה בחר הקדוש ברוך הוא לומר במצוות, ומהי המצווה קורבן התמיד? משמע שזה לא סתם מצוות. כשאתה מדבר איתי על מצוות, על מה מדובר? מדובר על תמיד בדווקא. והשאלה, מה מונח במצווה הזאת?
כדי לדעת מה מונח במצווה, בוא נלמד קטע גמרא במסכת מגילה בדף ג' עמוד א'. הגמרא מדברת על פסוקים בספר יהושע. יהושע פרק ה', ויהי בהיות יהושע ביריחו, וישא עיניו וירא, והנה איש עומד לנגדו, וחרבו שלופה בידו, וילך יהושע אליו, ויאמר לו, הלנו אתה אם נצרנו. ויאמר לו, לא, כי אני איסר צבא השם, ועתה באתי. ויפול יהושע על פניו, וישתחו, ויאמר, מה אדוני מדבר אל עבדו? מביאה הגמרא, מסבירה הגמרא, את שאלת יהושע, הלנו אתה אם לצרנו. אומרת הגמרא, בא אליו הנביא, בא אליו המלאך, ואומר ליהושע, אמש ביטלתם תמיד של בן ארבעים, והיום ביטלתם תורה. אתמול ביטלתם תמיד של בן ארבעים, והיום ביטלתם תורה. איפה זה כתוב בשאלה, הלנו אתה אם לצרנו? אומר תוספות, הלנו אתה, האם באת על ביטול תורה, שנאמר תורה ציווה לנו משה, או לצרנו, האם באת בגלל ביטול קורבן תמיד, שהקורבנות מגינים על עם ישראל מפני האויבים שלהם. אז הלנו אתה אם לצרנו, זה השאלה. אמר לו המלאך, אתה באתי, באתי עכשיו, על מה באתי? על ביטול תורה. עד כאן דברי הגמרא במסכת מגילה. יוצא מהדברים שקראנו עד עכשיו, שהתביעה הייתה או על ביטול קורבן התמיד, או על ביטול תורה. שברגע שאין לך אפשרות להקריב קורבן תמיד, אז כל העוסק בתורה תמיד, כאילו הקריב תמיד. כל העוסק בתורת עולה, כאילו הקריב עולה. אם אתה לא יכול להקריב בפועל, אז למה לא עסקת בתורה? פירוש הדבר שהתביעה הייתה על קורבן התמיד בדווקא, וכאן אנחנו שואלים את עצמנו, מה יש בקורבן התמיד? מה פתאום אז זה בא התביעה דווקא על קורבן התמיד? למדנו מכאן, שקורבן התמיד הוא המגן במלחמה. מה שעומד לעם ישראל במלחמה זה קורבן התמיד. מה מונח בקורבן התמיד? מה הצופן שתמון בו? בואו ננסה בעזרת השם לפענח את הכל. רבנו האברבנל, כמי שהם פעם למד את הספרים שלו יודע, שאברבנל בדרך כלל פותח בסדרה של שאלות ואחרי זה תשובות. גם האברבנל, גם האלשך, גם החן טוב, יש רשימה שלמה של מפרשים שהולכים בדרך הזו. זה הדרך שלהם. מציבים רשימה של שאלות ואחרי זה באים התשובות. האברבנל על קורבן התמיד מציב 14 שאלות. אנחנו לא הולכים עכשיו לקרוא את השאלות, כי אם נקרא את השאלות, נגמור את זה עד סוף השיעור, לא נגמור את השאלות. אנחנו לא הולכים להביא את השאלות, מי שירצה יעיין בפנים, כי אחרי השאלות יש שנם 12 עמודים של תשובות. אז כמובן, מי שרוצה פעם ללמוד את קורבן התמיד, שיקח את האברבנל מתחילתו ועד סופו, 12 עמודים, שבת ארוכה, יש ברוך השם מה ללמוד. אני רוצה רק לקחת את הליבה שלו, של האברבנל. הוא שואל כמה שאלות. שאלה ראשונה הוא שואל, למה לא מקריבים את שתי הכבשים בבת אחת? כבש אחד בבוקר וכבש שני בין ארבעים. לא מצאנו שום קורבנות שמתחיל וגומר. בקורבן הראשון אתה מתחיל בקורבן תמיד של שחר. הקורבן האחרון זה תמיד של בין ארבעים. למה לא תקריב את שניהם ביחד וגמרנו? תגמור עם השתי תמידים האלה. למה צריך אחד בבוקר ואחד בין ארבע? מה? לא, לא שתיים, הוא מדבר שיקריבו את שניהם, שיקריבו אך ורק את שניהם בבוקר. מעין מה שאתה עושה במוסף של שבת, מה אתה עושה במוסף של שבת? מוספים של שבת, מה אתה עושה? מוספים של שבת, לא מדבר על תמיד, מוספים של שבת. מתי מקריבים אותם? הוא אומר אותו דבר, תעשה גם כאן. בבת אחת, תקריב את שניהם. למה הקרבה שלהם נעשית אחד בבוקר, אחד בין ארבעים? זאת לא שאלה שנופלים. אני אומר, שואל שאלה, מה מונח בזה? שאלה מספר שתיים הוא שואל, מה התוספות שיש בקורבן הזה? לא רק מביאים כבשים. עשירית האפה סולת למנחה, חוץ מזה מביאים שמן רביעית ההין, ויין, כנזכור רביעית ההין. מה זה? מה זה התוספות האלה?
של סולת, שמן ויין. שאלה נוספת הוא שואל, למה התורה חוזרת לדבר על קורבן התמיד בפרשה זו אחרי פטירת, זאת אומרת לפני פטירת משה רבינו והעברת הנהגה ליהושע? הרי התורה כבר דיברה על זה. איפה התורה דיברה על זה? בפרשת תצווה כבר מדברת התורה על קורבן התמיד. אם התורה חוזרת על זה, למה היא חוזרת על זה אחרי ההנהגה שעברה ליהושע? ואם התורה חוזרת על זה, שואל אברבנאל, אז למה התורה כבר לא תחזור גם על השם וגם על חטאת? שיחזרו על עוד דברים. למה רק חוזרים על דבר אחד? קורבן תמיד. שאלה נוספת שהוא מכניס בדברים שלו, למה הקורבן הזה נקרא לחמי? את קורבני לחמי לישי. כביכול הלחם שלי, לא נאמר על שום קורבן ביטוי כזה. עד לפני שנים הבאנו את דברי הנציב מוולוז'ין, מי שזוכר בהרחבה גדולה, לפני 3 או 4 שנים. בכל אופן, אלה חלק מהשאלות ששואל אדוננו אברבנאל בדבריו. אני לא הולך לקרוא את כל התשובות, אבל לפחות אני אומר את ההתחלה, נקרא מהדברים שלו. בתחילת הדברים שלו מסביר אברבנאל למה זה נאמר עכשיו, מיד אחרי שהעברה, ההנהגה עברה ליהושע בן נון. הדרך האחד, אומר אברבנאל, הסבר נפלא, מפני שציווה הקדוש ברוך הוא למשה על מיתתו, ראו יתברך שמו בעוצם השגחתו, הדברים שהתחדשו במיתתו, מהחיסרון והגריעות לישראל. הקדוש ברוך הוא ראה מה עם ישראל יפסיד בפטירתו של משה, ותיקן עליהם אשר תעוות מיתתו בתוך עמו. הקדוש ברוך הוא מחפש מה הדברים שיגרעו מפטירתו של משה, ומיד מתקן את הדברים עוד לפני שמשה רבינו מסתלק. וציווה ראשונה על הקורבנות, העדר הראשון שיהיה לעם ישראל, אומר אברבנאל, זה בא בקורבנות. למה? לפי שביות משה רבינו חי, היה באמצעותן הרוח הנבואי נשפע בקלות ובהכנה מועטת על שלומי אמוני ישראל. ברגע שמשה רבינו חי, הנבואה הייתה שולטת על עם ישראל בקלות. אחרי מותו תחדל המתנה ההיא, ולא יהיה החזון נפרץ. השראת הנבואה של משה רבינו כבר לא יהיה חזון נפרץ. ותצטרך הנבואה להכנה כפולה ומכופלת ממה שהייתה צריכה בימיו. על כן, ציווה בקורבנות התמידים והמוספים, לפי שיש בהקרבת העולות תועלת גדולה בהגעת הנבואה. כי מפני זה הקריבו אדם הראשון ונוח ואברהם לכל הנראה אליו ושאר האבות, וגם בלעם ציווה להעמיד לו 7 מזבחות. מפני שהיו התמידים מועילים בזה תועלת עצום. הקורבנות האלה מביאים תועלת להשראת הנבואה. אומר הרמב"ן, וזה מה שכתוב בפרשת אתה תצווה, שאמר הקדוש ברוך הוא על הקרבת התמידים, עולה תמיד לדורותיכם פתח אוהל מועד לפני השם, אשר יוועד אליך, דבר אליך שם, ונועדתי שם לבני ישראל. איפה? באמצעות הקורבנות. והנה, אומר אברבנאל, משה רבינו היה בבא בכל יום אל אוהל מועד, יאיר בבוקר בבוקר, יזיר את הכהנים שיעשו התמידים באופן שיהיו נקרבים במועדם, והיה מעלה עולות להוריד השפע האלוקי אל עמו. ולכך חשש יתברך, שאחר של מותו של אהרון, של משה, הכהנים לא יהיו זריזים בעבודה, כאשר היו בחיי משה. ולכן ציווה למשה שיצווה את בני ישראל עליהם, מפני שהיו התמידים משל ציבור. אם זה בא משל ציבור, יזדרזו לתת את שקלי הקודש לקורבנות הציבור, ויזיר את הכהנים לעשות את התמידים בזמנם כראוי, ואת המצווה הזאת במקום הזה. וזה זיכרון המצווה כאן בפרשה הזאת. למה? בגלל שמשה רבינו עומד להסתלק מן העולם, והקדוש ברוך הוא חושש שמא יזלזלו בקורבן התמיד, לכן הוא חוזר ומצווה אותו. טוב, זה הקטע הראשון באברבנאל. אני עובר לקטע השני. שואל אברבנאל, למה כבש אחד בבוקר וכבש השני בין 4? כותב אברבנאל, והנה, ישנם 2 חסדים, שעשה הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, מהם נמשכו כל ההטבות כולם. האחד, והוא קודם במעלה, מתן תורה, שבו קנו השלמות הנפשית, והשני, שהיה קודם לו בזמן, הוא יציאת מצרים, שאז קנו את השלמות הגופנית להיות בני חורין. וציווה יתברך שמו, שבבית מקדשו בכל יום ויום,
עמו וחסידיו יודו להשם חסדו שעשה בשני הדברים ההמה. ומפני זה יקריבו על מזבחו שני כבשים. את הכבש אחד תעשה בבוקר, למה? להודות לקדוש ברוך הוא על מתן תורה. מתי היה מתן תורה? שהיה בבוקר, שנאמר, והיא ביום השלישי ביות הבוקר, והיא קולות וברקים, וגומר. אז לכן כבש אחד תעשה בבוקר, כנגד מה? כנגד תמיד של, כנגד מעמד הר סיני שהיה בבוקר. ואת הכבש השני תעשה בין ארבעים, כנגד יציאת מצרים. והפסח שאכלו ישראל במצרים, מתי היה? ושחטו אותו כל קהל הדד בני ישראל, בין הארבעים. לכן ציווה הקדוש ברוך הוא להביא שני כבשים, אחד זיכרון למעמד הר סיני, והשני זיכרון ליציאת מצרים. אז כבש אחד תעשה בבוקר, מה זה? מעמד הר סיני. את הכבש השני תעשה בין ארבעים, מה זה? זה הכוונה ליציאת מצרים. נו, שואל הרמב"ן, הבנו. עכשיו מה זה הסולת? והנה ציווה הקדוש ברוך הוא לתת, מה שנאמר כאן בתורה, שכל קורבן של קורבן התמיד, אתה צריך להביא אותו ביחד, אומרת התורה, ועשירית היפה סולת למנחה. למה זה? לפי שיצאו ישראל ממצרים, נתן להם הקדוש ברוך הוא מן לאכול. כמה היה מן? עומר לגולגולת. כמה זה עומר? אומרת התורה, והעומר? עשירית היפה. אומר אברבנאל, ועשירית היפה סולת למנחה, להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא על המן שנתן לך 40 שנה. ממשיכה אברבנאל ואומר, וכשיצאו ישראל ממצרים, נתן להם עושר וכבוד וכתר המעלה, והרבה שמחתם וססון ליבם. לכן ציווה להביא שמן, כי נאמר טוב שמי שמן טוב, ויין כנזכור, שהיין משמח לבב אנוש. אז למה הוא ציווה איתך? כדי להגיד לו תודה רבה, שהוציא אותך ממצרים עם 90 חמורים לובים, יצאת משיעבוד מצרים, מעבד להיות בן חורין, קיבלת תורה, כבש אחד תעשה בבוקר מעמד הר סיני, את הכבש השני תעשה בין ארבעים, זיכרון יציאת מצרים. על פי זה, אולי אפשר להבין מה שנאמר כאן בקורבן התמיד, עולה תמיד העשויה בהר סיני. מה נכנס כאן העשויה בהר סיני? על פי אברבנאל שאתה אומר, שהתודה רבה של הכבש אחד תעשה בבוקר, זה להודות לו על קבלת התורה. לכן אומרת התורה, עולה תמיד העשויה בהר סיני, להזכיר לך את התודה רבה של מעמד הר סיני. אלה הדברים של אברבנאל בקטע אחד, וממשיך הלאה, שיש בזה עוד מחשבה, נעצור פה, בכל אופן, הבאנו את הפרטים העיקריים של דברי אברבנאל. אני ברשותכם רוצה ללכת עוד שלב אחד בסייעתא דשמיא, לאחר דברי אברבנאל. בפרשה זו, נצטווינו על קורבן התמיד גם בציווי עשייה וגם בעזרה. אומרת התורה, צב את בני ישראל, ואחרי זה נאמר, תשמרו להקריב לי במועדו. יש כאן גם ציווי לעשות וגם ציווי להישמר להקריב במועדו. גם ציווי, צב, וגם עזרה, תשמרו. דבר נוסף שאנחנו צריכים לבאר, למה התורה מחייבת אותנו לחזור בחזרה לעשויה בהר סיני? כותב רש"י, מה הכוונה לעשויה בהר סיני? אומר רש"י, העשויה בהר סיני כאותה שהייתה בהר סיני, הקיש עולת התמיד לעולת הר סיני, אותה שנתקרבה לפני מתן תורה, שכתוב בה בישם בעגנות. עד כאן דברי רש"י. בא הספר באר יוסף לרבי יוסף סלנט, ושואל שאלה עצומה, למה התורה רוצה שנחזור בקורבן התמיד לעשויה בהר סיני, לקורבן הראשון שהקריבו ומזה היזו, מן ההגנות היזו על עם ישראל, למה צריכים לחזור לזה? אומר רבי יוסף סלנט דבר נפלא, הקדוש ברוך הוא רוצה שהקורבן הזה, כדי שהוא יעלה לריח ניחוח לשם, התנאי הוא שיהיה כמו בהר סיני. למה? מה התנאיה הזאת? אומר הבאר יוסף דבר נפלא, דע לך שאדם שעושה מצוות יום יום, יש מושג של ירידת ההתרגשות מקיום המצוות. זה טבעו של האדם, מה תעשה? אדם שאומר בכל יום פסוקי דה זמרה, אז הוא אומר כל יום, אבל שמגיע הלל, הוא אומר אותה במלוא הברין, למה? כי הלל זה פעם בחודש. שמגיע אכילת מצאה,
הוא מתרגש במלוא ההתרגשות. אה, אשר קידישנו מצוותיו וציוונו על אכילת מצה. אכילת מצה זה פעם בשנה. על הנחת תפילין, זה כל יום. אז בהנחת תפילין אתה מניח תפילין, כתר. אבל אתה מניח כל יום את הכתר, אתה כבר לא מתרגש מזה. מתי אתה מתרגש? אחרי 8 ימים, בחג הסוכות. אה, 8 ימים לא הנחת, פעם ראשונה תפילין אחרי 8 ימים, אתה כבר מתרגש. אתה הולך לקחת 4 מינים לסוכות, אתה כבר בעלות השחר כבר קם, לראות מתי מגיע הנץ החמה, שתוכל כבר לברך על 4 מינים. אתה מתרגש? כי עד שופע, התרגשות. אבל דבר שנעשה יום יום, אתה אומר פסוקי דזמרה יום יום. אומר את זה כל יום, מתי אתה מתרגש? אמרה תורה, אתה יודע מתי אני מרוצה מהקורבן של עולת התמיד. העשויה בהר סיני. אם תעשה את זה באותה התרגשות של הקורבן הראשון שהיה בהר סיני, אז זה יעלה לריח ניחוח של השם. אבל אם תעשה את זה באופן מונוטוני, קורבן תמיד, כל יום, אותו דבר, תעשה את זה בלי התרגשות, חוסר ההתרגשות, הוא אומר, מוריד מהאישה ריח ניחוח לשם. מתי הוא אישה ריח ניחוח לשם? אם אתה עושה את זה במצב של העשויה בהר סיני. עד כאן דברי הספר בר יוסף, פשט נפלא. הייתי רוצה ברשותכם להיכנס קצת יותר עמוק בנושא של קורבן התמיד. אנחנו נמצאים ביום ט"ו בחודש תמוז, מחר ט"ז בשבת י"ז. הגמרא, המשנה יותר נכון, במסכת תענית בדף חבב, אומרת המשנה 5 דברים הראו לאבותינו ב-17 בתמוז. הדבר הראשון, נשתברו הלוחות. אין מחלוקת, נשתברו הלוחות, משה רבינו חזר, עשו את העגל, ומשה רבינו שבר את הלוחות. אין לנו מושג מההפסד הרוחני שהפסדנו בעיבוד הלוחות. אין לו חירות ממלאך המוות, חירות מיצר הרע, חירות מהאויבים, אין, הכל נאבד. השלב הבא שאירע ביום הזה הוא בוטל התמיד. מתי בוטל התמיד? בבית ראשון, בית שני, מחלוקת רמב״ם, רש"י, אבל בוטל התמיד. במחלוקות שבין רבותינו, הרמב״ם אומר שזה היה בבית ראשון, רש"י אומר בית שני, בוטל קורבן התמיד. השלב השלישי, הובקעה העיר. גם כאן יש מחלוקת, אם זה היה בבית ראשון או בבית שני. מצד אחד, בבית שני זה ודאי ב-17 בתמוז, בבית ראשון יש דעה שזה היה בטט בתמוז. טוב, בטט בתמוז, אנחנו שומרים ט"ז בתמוז, כי עבורנו, בית שני, ודאי שהיה שבירת החומה ביום 17 בתמוז, אנחנו שומרים את זה, כי עבורנו בית המקדש לא נבנה, אז אנחנו שומרים 17 בתמוז. יש דעה שבית ראשון היה בטט בתמוז, הובקעה החומה. אותה דעה שזה היה בטט בתמוז, סוברת, שתחילת המצור באותו זמן לא התחיל ב-10 בטבת, אלא התחיל ביום כ"ב בחודש ניסן. יש גם דעה כזאת. לא ניכנס לכל הדעות, אבל מישהו אמר, שאלתי פעם באיזה שיעור, למה אנחנו לא שומרים את כ"ב בחודש ניסן, שיהיה לו יום גם כן, לפי חלק מהדעות, למה לא שומרים את זה? אז אחד אמר לי, איך אפשר לעשות זיכרון ביום כ"ב בחודש ניסן, זה המימונה. הוא אומר, מה, אתה רוצה לבטל את המימונה? לא יכול להיות דבר כזה, הוא אומר. לכן בתלם ומוטול, אם לא היה שום מצור, אל תבטל לנו את החגים, הכל בסדר גמור. טוב, בכל אופן, בוטל התמיד, נשתברה החומה, שרף אפוסטמוס את התורה, זה ספר התורה שנכתב על ידי עזרא הסופר, ודרכו היו מגיעים את כל ספרי התורה, והדבר האחרון, העמידו צלם בהיכל, גם זה מחלוקת בין רש"י לבין הרמב״ם. רש"י אומר שהכוונה מנשה, בית ראשון, הרמב״ם אומר שהכוונה לבית שני על ידי אפוסטמוס שהעמיד צלם בהיכל. עד כאן המשנה. רבותיי, למי ששם לב, המשנה לא אומרת ובטלו הקורבנות. המשנה אומרת ובוטל התמיד. אם בוטל התמיד, בוטלו כל הקורבנות. אין קורבנות. אז למה המשנה מדגישה ובוטל התמיד? משמע שהתמיד זה המרכז. הדבר המרכזי בקורבנות בבית המקדש היה קורבן תמיד. מה יש בקורבן התמיד? אם למדנו שקורבן התמיד
שומר על עם ישראל בשעה שיצאו למלחמות, הלנו עתיים לצרנו. בוא נלמד גמרא, בו בקם את דף פי בית, סוטה דף ממתת. כששצרו בית חשמונאי זה על זה, שני אנשים מבית חשמונאי, שני אחים, לאחד קראו הורקנוס ולשני קראו אריסטובלוס. הורקנוס היה בתוך החומה, אריסטובלוס היה מחוץ לחומה. ובכל יום היו משלשלים להם קופסה, ובתוכו היה כסף, והיו מעלים להם שני כבשים, כדי שיוכלו לקיים את תמיד של שחר ואת תמיד של בן ארבעים. אומרת הגמרא, היה שם זקן אחד, יהודי, שהמכיר בחוכמה יוונית, אמר להם, אתם רוצים להכניע את אלה שנמצאים בבפנים? אתם שולחים להם כל יום שני צמידים? כל זמן שעוסקים בעבודה לא ימסרו בידיכם. קורבן תמיד גוברים על כולם. למחרת, אומרת הגמרא, שלשלו דינרים בקופה, במקום להעלות להם שני תמידים, העלו להם חזיר. כיוון שהגיע לחצי החומה, נעת ציפורנם בחומה, נזדעזעה ארץ ישראל, 400 פרסה על 400 פרסה. באותה שעה אמרו, ארור האיש שיגדל חזירים, וארור האדם שילמד בנו חוכמה יוונית. רבותיי, למדנו שכל זמן שיקריבו תמיד, ישר היה לגעת בהם. באותו רגע שאין קורבן התמיד, פסקה עבודה. רבותיי, אני רוצה לעסוק ברגע אחד בנקודה שנלמד מקורבן התמיד, יתכין אותנו לקראת הימים הנוראים. בילקוט שמעוני, שנת אותה שיניים זין, אומרים חז"ל, כבשים בני שנה, בית שמאי אומרים, כבשים שכובסים אבונותיהם של ישראל, שנאמר פסוק בספר מיכה, יכבוש אבונותינו. בית הלל אומרים, דבר שהוא נכבש, סופו לצוף. אם אתה מדבר שזה כובש אבונות, כובש פירוש הדבר מסתיר, כמו נביא שכובש נבואתו. אם אתה שם את זה בצד, מסתיר אותו, מה תהיה התוצאה? יום אחד זה יצוף. אם אתה מחלה את האבונות, קורע אותם, מבטל אותם כאפרא דארעא, לא נמצאים. אבל אם אתה כובש את זה, שם את זה בצד, יבוא יום שזה יצוף למעלה. אמרו להם בית הלל, כל דבר שנכבש סופו לצוף. אלא, כבשים מלשון כביסה, שמחפשים אבונותיהם של ישראל כשלג. פירוש הדבר הם מלבינים, שנאמר כשלג ילבינו. פירוש הדבר קורבן התמיד מלבין את חטאים של ישראל. רבותיי, אני לא מבין בזה, אבל בשיעור מקודם מישהו אמר לי דבר יפה. הוא אומר כבשים, הוא אומר זה אחד הבעלי חיים היחידים שאין אצלהם שחורים, רק לבנים. אין כבשים שחורים. ככה אחד אמר לי, הוא אומר שהוא היה חקלאי. אומר, עיזים תמצא שחורים, כבשים אין שחורים, אתה יכול למצוא אפור, אפרפר, אבל לא תמצא שחורים. לא יכול להתווכח איתו, כי הפעם לא התעסקתי עם כבשים. אבל בכל אופן, ככה הוא אמר, אני מקבל את דבריו. בית הלל אומרים, כבשים בני שנה, מה הם עושים? מחפשים אבונותיהם. בן עזאי אומר, כבשים בני שנה, שמחפשים אבונותיהם של ישראל, ועושים אותם כתינוקות בני שנה. הכיבוס האבונות, למה כבשים בני שנה דווקא? כבשים בני שנה כמו תינוקות של בני שנה. איפה מצאנו את זה? ומי שזוכר גמרא במסכת יומא, דורשים חז"ל על שאול, שאול בן שנה במולכו, אומרים חז"ל, מה בן שנה בלוחת? אף שאול בלוחת. אומר לנו בן עזאי, דע לך, שעם ישראל חוזר אחרי קורבן התמיד, לאיזה מצב? למצב של בן שנה בלי חטא. באה גמרא, מדרש חז"ל, פרשת השבוע, אמר רבי יהודה ברבי סימון, מעולם לא היה אדם לן בירושלים ובידו אבון. לא היה מצב כזה שאדם הולך לישון בירושלים ובידו אבון. למה? תמיד של שחר מחפר על אבונות של בוקר, של לילה. תמיד של בן ארבעים מחפר על אבונות של יום. אז אם ככה, אין אדם נמצא בירושלים ובידו אבון, שנאמר צדק ילין בה. עד כאן דברי חז"ל. רבותיי,
אני רוצה לעמוד על נקודה נפלאה ביותר. אם אנחנו מתבוננים במה שחז"ל מגלים לנו על קורבן התמיד, קורבן התמיד מחפר לנו, קורבן תמיד של שחר מחפר על עוונות של לילה, קורבן תמיד של בן ארבעים מחפר על עוונות של יום. פירוש הדבר שלא אמרו להביא רק קורבן אחד, תביא קורבן אחד בערב ותגיד זה בשביל כל היום וכל הלילה. אומרת התורה, עוונות עברת בלילה, על הבוקר צריך לסגור את זה. עברת עוונות ביום, עד הלילה צריכים לסגור את זה. צריכים תמיד של שחר ותמיד של בן ארבעים, כי אסור לך להשאיר עוונות של לילה עד הבוקר, ושל הבוקר של היום עד הלילה. מה כתוב כאן? רבותיי, אני רוצה לעמוד על דבר נפלא. רבנו יונה בשערי תשובה, ספר שכבר אפשר להוציא אותו מהארון, לשים אותו כבר על השולחן, עוד מעט כבר ראש השנה, אומר רבנו יונה, ולא יימצא איחור התשובה זולתי בעמי ארצות. איחור תשובה, איפה תמצא? אצל עמי ארצות. אשר הם עוזים שוכבים, ולא ישיבו אל ליבם, ולא דעת ולא תבונה, למהר להימלט על נפשם. רבנו יונה לא מדבר מאנשים שלא חוזרים בתשובה. הוא מדבר אנשים שחוזרים בתשובה. אלא מה? אומר רבנו יונה, ולא יימצא איחור התשובה, אלא בעמי ארצות. אדם נורמלי חוזר בתשובה מיידית. אני רוצה להביא בפניכם קטע מדברי יערות דבש, פחד פחדים, חלק ב' מאמר י'. שואל היערות דבש, מזמור התשובה שאמר דוד המלך, מזמור לדוד בבוא אליו נתן הנביא אשר בא אל בת שבע. שואל היערות דבש, אני לא מבין, מה מזמור יש כאן? קינה היה לו לומר. מזמור? על מה אתה אומר מזמור? שחטאת עם בת שבע? מזמור לדוד, מה קרה? בבוא אליו נתן הנביא. על מה? שהוא בעל בת שבע. על מה אתה אומר מזמור? שואל היערות דבש, בעל תשובה צריך להיות תמיד מצר ומקונן ומתענח ודימתו על לחיות תמיד. ולשמחה הזו מה עושה? על מה אתה אומר מזמור? שאלת היערות דבש. והנה ידוע, מביא היערות דבש זוהר, פלא מופלא. התורה מצווה שאדם שסקלו אותו, תולים אותו על עץ אחר כך. כמה זמן תולים אותו על עץ? אומרת התורה, לא תלין נבלתו על העץ. אומר הזוהר הקדוש, ודאי שהדברים כפשוטם, אבל מה זה לא תלין נבלתו על העץ? אומר הזוהר, הכוונה לנבלה זו עבירה. אדם שעובר עבירה יש בידו נבלה. אל תלך לישון עם העבירה הזאת. אומר הזוהר, לא תלין נבלתו על העץ. ואין עץ אלא אדם שנאמר, כי האדם עץ השדה. אומר הזוהר, אתה הולך לישון? עשית עבירה, אל תלך לישון איתה. עשית עבירה ביום? תשב עכשיו לפני שאתה הולך לישון, יש וידוי שאומרים לפני השינה. תגיד סליחה ריבונו של עולם, אל תדפוק, אתה לא יודע כמה אתה דופק ומה אתה דופק. יש אנשים דופקים, למה לא אצלם? דם צפרדי הקינים, שם לא בגדנו אותו דבר. הם לא יודעים כמה. אתה רואה אותו דופק ככה, דופק 12 ואומר 24. אין קורדינציה בכלל. למה שהוא דופק, למה שהוא אומר. רבותיי, אתה חוטא. תשב בלילה לפני שאתה הולך לישון, תחשוב. מה עשית היום? מה דיברת היום? איפה הסתכלת היום? מה חשבת היום? מה למדת היום? איך נראה הלימוד? תחשוב. איך נראית התפילה? תחשוב. לא תלין, אומר הזוהר, את הנבלה, את העבירה על העץ. קבור תקברנו ביום ההוא. תקבור את העבירה באותו יום. אומר היערות דבש, וכל כמה שנתייבשה ונתיישנה העבירה, פוגם האדם בגוף ועושה רושם,
ונתנו סימן לדבר, סירחה בת יומה, לא שמה סירחה. רבותיי, צבאי, שצובע בבית, ברגע שהוא צובע ונפל על הרצפה, יש צבע, אם אתה בא על המקום, על המקום, עם מים, משהו, מנגב, לא נשאר שום רושם. ניגבת אותו על הרגע. אבל אם אתה נמצא על הסולם, מה אני ארד? יעלה, ירד, יעלה. זה נמצא כאן, כמה זמן? חצי שעה, מתייבש במפורט יוסף. שעתיים, נהיה קשה. מה תרצה בסוף היום, מה אתה עושה? צריך ללכת למנדל, לקנות כזה שפחטל כזה חד, ומתחיל לגרד, קרץ נהר, קרץ נהי, לא נגמר, אתה צריך להביא גם טינר, גם לשפוך הזה, שיעשה לך. תיקח טינר, יאכל את הצבע במפורט יוסף, יאכל גם את את הבלטה, בקיצור, מחנה בלטה נהיה לך שם. אם אתה רוצה לגמור את זה על הרגע, מה אתה עושה? נשפח, תנגב! אומר לנו היערות באש, דע לך, חטאת, אל תלך לישון עם זה, על המקום תעשה מזה כפרה. הראיה, שאת הכבש אחד תעשה בבוקר על אבונות של לילה, ואת הכבש השני תעשה בין ארבעים על אבונות של יום. אומרת התורה, אבונות, אל תשאיר אותם אפילו חצי יום. עברת בלילה, על הבוקר תפל בהם. עברת ביום, עד בין ארבעים תפל בהם. אל תשאיר עבירות. אומר הספר יערות ואש, עכשיו תבין מה שר דוד המלך, מזמור לדוד, אשר בא נתן הנביא, מה מזמור? על זה שר דוד המלך זמירות לקדוש ברוך הוא, שלא אחר השם יתברך שמו לשלוח אליו את נתן הנביא. לא חיכו על חטאו, מגיע אליו, מביא כבשת הרש על המקום. שאם היה נתיישן הדבר, המגיע אליו נתן הנביא אחרי כמה ימים, והחטא היה נשאר אצלו, מי יודע מה היה קורה. אלא מה, מיד שלח את נתן ונתן לנביא להוכיח אותו, במשל כבשת הרש. אז זה שלא נתן הקדוש ברוך הוא לחטא, שהשתרש אצלו אפילו יום אחד, אמר דוד המלך שירה, מזמור לדוד בבוא אליו נתן הנביא, כאשר בא אל בת שבע, תכף לא המתין כלל, תכף כאשר בא אל בת שבע, שלח אליו ונתן הנביא, וזהו מרוב חסד השם, ולכך זימר דוד המלך ואמר מזמור. עד כאן דבריו הנפלאים של הערות ואש. יש שיר? ברוך אתה אדינו אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. רבותיי, עם אלה, מה? זה ארוך? אתה רוצה שאני אשיר? אתה תשיר? אחרי השיעור, אז נשיר כולנו יחד. בעזרת השם. רבותיי, בואו ננסה בסייעתא דשמיא להבין עכשיו דבר נפלא. כל זמן שיש קורבן תמיד, אין עבירות. למה אין עבירות? קורבן של שחר מחפר על עבירות של לילה. קורבן של בן ארבעים מחפר על עוונות של יום. אם אין עבירות, אז מה משתח על עם ישראל? יש את מידת הרחמים ולא את מידת הדין. ברגע שיש עבירות ואין מה שמחפר, אז מה יש על עם ישראל? מידת הדין ולא רחמים. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין למה קורבן תמיד זה הקורבן שמגן על עם ישראל במלחמות. למה? אתה יוצא למלחמה, יש לך זמן של מידת הדין יותר מתוחה מאשר זמן מלחמה. אם אתה רוצה להינצל במלחמה, איך תינצל? קורבן תמיד הוא הזה שמביא אותך להצלה. אם קורבן תמיד מביא אותך להצלה, ממילא נוכל להבין דבר נפלא. אמר אותו זקן, אמר לאריסטובולוס, אתה רוצה להיכנס בפנים? דע לך, כל זמן שמקריבים קורבן תמיד, לא תגבור עליהם. למה? יש עליהם כפרת עוונות. אם יש כפרת עוונות, לא תצליח לחדור פנימה, כי יש עליהם מידת הרחמים. באותו רגע שתפסיק להביא את קורבן התמיד, יהיה מידת הדין עליהם, תוכל לגבור עליהם. אומר המלאך ליהושע, אמש ביטלתם תמיד של בן ארבעים, מידת הדין מתוחה כנגדכם. מה יכול לחפר אם תעסקו בתורה, אבל עכשיו ביטלתם גם תורה? אז אתה באתי. יוצא שקורבן התמיד מגן על המלחמות, למה?
כי כל זמן שיש קורבן התמיד, זה מחפר על העוונות של עם ישראל. אם ככה בסייעתא דשמיא, שנדע שאתה בא לתפילת שחרית, אתה בא לתפילת מנחה, מה גורם כפרת עוונות? אומרים לנו חז"ל, קורבן תמיד של שחר מחפר על עוונות של לילה, קורבן תמיד של בן ארבעים מחפר על עוונות של יום. אז איך אתה יכול לגשת לתפילה בלי שיש לך קורבן תמיד? איך אתה יכול לגשת לתפילה בלי שיש לך קורבן תמיד של בן ארבעים? לכן, מה שפוסק השולחן ערוך, שחייבים לומר קורבן התמיד, הסיבה היא, כיוון שזה מוריד כזה מין שפע לעולם, כזה מין ברכה לעולם, הקורבן הזה שמחפר עוונותיהם של ישראל. אבותיי, אבל אני רוצה ללכת לעוד שלב אחד, בעזרת השם, להסביר מה זה קורבן התמיד. כן. הבאנו מקודם, אין אדם לן בירושלים או בידו אבון. כן, אבל זה ודאי שלא מחפר על אבונות של יחידים. אחד גזל, אז זה שהביאו קורבן התמיד זה לא מחפר. הכוונה, לעבירות מסוימות זה מחפר, זה לא גורם להקדשת השאה. ודאי שזה לא כפרה, מה אתה צריך יום כיפור? אם יש לך כל יום קורבן התמיד, למה אתה צריך יום כיפור? הכוונה, זה מחפר על עוונות מסוימים. כמובן שזה לא מחפר על העוונות כולם. ודאי, ודאי. טוב, אנחנו רוצים ללכת להסביר את עניין התמיד בכיוון נוסף. ישנו מדרש, אנחנו לא יודעים את מקורו, אבל כולם מביאים את המדרש הזה. כולם, אני אומר, מהר"ל, אין יעקב, אין לך מפרש שלא מביא איתה במדרש. אני אומר את המדרש בסייעתא דשמיא, המדרש הזה הזכרנו אותו לפני כמה שנים, אנחנו רק חוזרים על נקודה אחת בדברי המדרש כדי להסביר אותו, רק נפתח בו מבלי להיכנס לכל הפרטים לפרטי פרטים. המדרש הזה בעצם מביא שלוש דעות. איזה פסוק מפרט לנו, איזה פסוק מתמצת לנו את התורה הקדושה. אומר המדרש, בן זומא אומר, מצאנו פרשה כוללת יותר, והיא שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. הפסוק שכולל את כל התורה נמצא בפסוק שמע ישראל. בננס אומר, מצינו פרשה כוללת יותר, ואהבת לרעך כמוך. שמעון בן פזי אומר, מצינו פסוק כולל יותר, את הכבש האחד תעשה בבוקר ואת הכבש השני תעשה בין הארבעים. עמד רבי פלוני על רגליו ואמר, הלכה כבן פזי. עד כאן דברי המדרש. רבותיי, כל פעם שאני לומד את המדרש הזה ממשמש בו, המדרש הזה מביא יותר תהיות ויותר תהיות. ובעזרת השם, עוד חזון למועד, יש כאן כמה הסברים נפלאים בדברי המדרש. היום אנחנו היות ועוסקים בקורבן התמיד, אני רוצה להרחיב אותו בקורבן התמיד. תשימו לב לדבר שהתבוננתי בו, ואולי אתם תמצאו פשט בעניין. לשלושתם יש אותו שם. לשלושתם קוראים שמעון. יש לך, השמעון הראשון הוא שמעון בן זומא, השני הוא שמעון בן ננס, והשלישי הוא שמעון בן פזי. לשלושתם קוראים שמעון. נו, מה אכפת לך שקוראים להם שמעון? כן, אבל הוא לא נמצא כאן במדרש. אני מדבר על המדרש. אני מדבר על המדרש כאן, והמדרש כאן מביא רק את השמות של האבא שלהם. בן זומא, בן ננס ובן פזי. למה אתה לא כותב שמות פרטיים? ההמשך של המדרש, עמד רבי פלוני על רגליו. מי זה רבי פלוני? באחד המדרשים שמצטט את המדרש הזה, הוא מביא, עמד רבי פנחס על רגליו. אני חושב שבמדרש עצמו כתוב, היה כתוב, עמד ריש פי על רגליו. ריש פי. אז אחד לא ידע מי זה ריש פי, אמר זה רבי פלוני.
ואחד אמר, זה רבי פנחס. נו, איזה שם? אתה יכול להגיד גם רב פאפה. הרב פאפה לא היה בזמן של בננס, אז בכל אופן הוא עמד רבי פנחס. רבותיי, מה זה המדרש הזה? מה המדרש הזה אומר לנו? ומה אומר לנו כאן, בן פזי, שהפסוק את הכבש אחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בן 40, זה הפסוק שכולל יותר, מתמצת יותר את כל התורה. מה יש בפסוק הזה? רבותיי, תשמעו מה אני חושב שיש כאן מעבר למה שכבר דיברנו לפני כמה שנים, פשט בזה. למי שזוכר, דיברנו בשבוע שעבר, שהקדוש ברוך הוא נותן לכוחות הקדושה ולכוחות הטומאה כוחות שווים. דיברנו בשבוע שעבר שבלעם הוא מול משה רבנו. בלעם, תלמידי בלעם מול תלמידי אברהם אבינו. אברהם חובש את חמורו ובלעם חובש את אתונו. תבוא חמישה ותעמוד כנגד חמישה. הבאנו את דברי הסוכת דוד, למי שעוד זוכר, שאומר הסוכת דוד, דע לך, שהכוח של המן לעורר כתרוג על עם ישראל חייב להביא מחצית השקל ממתי? מהמדבר ועד תקופת סוף בית ראשון. למה? אומר איש לקיש, גלוי וידוע לפני מי שאמר והיה עולם שעתיד המן לשקול שקלים על ישראל. אז מה הוא עשה? אמר, הקדימו שקריכם לשקולו. מה זה הקדימו? במדבר, בארץ ישראל, בנוב, בגבעון, בשילו, בבית המקדש, מקדימים חצי שקל כנגד השקלים של המן. זה על כף המוזניים. 1,000 שנה מביאים מחצית השקל, כי המן צריך לשקול שקלים. אומר הסוכת דוד, זה לעומת זה עשה אלוקים, תראה איזה כוחות יש לטומאה. קחו ב-10,000 כיכר כסף שלו, צריכים להקדים כל כך הרבה, כדי שכוחות הטומאה לא ינצחו. רבותיי, אני רוצה לצאת מהנקודה הזאת ולעמוד על יסוד נפלא. בפרשת כי תישא, שם התורה מצווה להביא מחצית השקל לקורבנות ציבור. אומר אלשיך הקדוש, ולמה נצטוו להביא מחצית השקל? שיביאו שקל. שקל יהיה יותר מדי? אז יש עכשיו מושג של תקציב דו-שנתי, לא? את תיתן שקל לשנתיים? למה כל שנה חצי שקל? שיתנו שקל לשנתיים? לא שאלה בכלל. אומר אלשיך הקדוש, אתה יודע למה? טבעה פשוטה. אומר אלשיך הקדוש, בגלל שהקדוש ברוך הוא רצה שתהיה מאוחד עם חבר שלך. כי אם אתה מביא שקל, אתה שלם. אבל אם אתה מביא חצי, והחבר שלך מביא חצי, שניכם ביחד הופכים להיות שלם. רבותיי, קורבן ציבור זה הדבר היחיד בהיסטוריה. היחיד של הגדול שבעם ישראל, והקטן שבעם ישראל, לצדיק ולרשע, לפשוט ולחשוב, לעני ולעשיר, כולם שווים. אין לאחד עדיפות על חברו. לכל אחד מביא חצי שקל. מוישה רבינו מביא חצי שקל, וירובו מנבט מביא חצי שקל. קוירח מביא חצי שקל, ואהרון הכהן. בנה של אהרון ודתן ואבירם, כולם שווים. כולם חצי שקל. אין שינוי בין אחד לשני, אין שינוי. פירוש הדבר, מה המאחד את עם ישראל? יותר מכולם, קורבן התמיד מאחד אותם. מתי היה בהיסטוריה היהודית של עם ישראל, שעם ישראל היה מאוחד להיות איש אחד? מתי? מתן תורה. אומרת התורה, ויחן שם ישראל, לא כתוב ויחנו, ויחן, אומר חדש, כאיש אחד בלב אחד. שלושת התנאים שחולקים כאן במדרש, על מה הם דנים? הם לא דנים איזה פסוק מסכם את התורה. הם דנים איזה פסוק מאחד את עם ישראל להיות אחד. זה השאלה שלהם. מה אמר הראשון? שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. מה מאחד בפסוק הזה?
בשעה שיעקב אבינו בפרשת ויחי אוסף את כל הילדים שלו ושואל אותם, תגידו, יש למישהו בלבכם על משהו על הקדוש ברוך הוא? מיד פתחו כולם ואמרו, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. אמר להם יעקב אבינו, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. הפסוק שמאחד את 12 השבטים, מה הוא? שמע ישראל. בא בן אנס ואומר לו, יש פסוק כולל יותר. אתה יודע איזה פסוק מאחד את עם ישראל? ואהבת לרעך כמוך. כשהגר בא להתגייר אצל הלל הזקן, אמר לו, תגייר אותי על רגל אחת. מה הוא אמר לו? כל מנדסני לך, לחברך לא תביא. מה זה בעברית? ואהבת לרעך כמוך. כמוך ממש. מה שאתה לא רוצה שיעשו לך, תעשה לחבר שלך. והקדוש ברוך הוא נקרא רעך, אומר שם רש"י במקום. הפסוק המאחד מבחינתו של בן אנס, זה הפסוק של ואהבת לרעך כמוך. בא בן פזי ואומר, הפסוק המאחד, מה הוא? את הכבש אחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בן ארבעים. זה המאחד. רבותיי, ישנה גמרא, שעוד בעזרת השם נעמוד עליה, גמרא במסכת מגילה בדף כ"ח. רבי עקיבא שאל את רב נחוניה הגדול, במה זכית להאריך ימים? כך הוא שאל אותו, זה גמרא שלמה, יש שם שתי עמודים, במה זכו להאריך ימים? לא מצאתי שם אף אחד שאכל גזר וחסה. חיפשתי, מישהו אכל גזר וחסה? אף אחד. אחד אומר לו, עשיתי קפנדריה, כל אחד מביא, חיפשתי מישהו שיגיד, עושה ג'וגינג בכל יום, שעה וחצי, או אופניים חשמליות. לא מצאתי, אפילו לא במרשו. לא מצאתי. שאל רבי עקיבא את רב נחוניה הגדול, במה ארכת ימים? התלמידים של רב נחוניה הגדול חששו שיש לו כביכול תיינה, איך אתה תוכה כל כך הרבה לחיות? רצו אחריו, רצו להרביץ לרבי עקיבא. מה עשה רבי עקיבא? ברח! איפה הוא עלה? על העץ, איזה עץ? דקל, יופי. עלה רבי עקיבא על עץ דקל, ישב למעלה, ושאל את רב נחוניה הגדול, אם נאמר כבש, למה נאמר אחד? כשאתה אומר למישהו, תביא כבש. כמה כבשים זה? אחד. אז למה צריך להגיד לי כבש אחד? אמרת כבש, נכון? אם אמרת כבש זה אחד. אם נאמר כבש, למה אחד? נמצא למעלה על העץ, איזה שאלה הוא שואל. אני הייתי שואל, רבי, למה אני צריך לברוח לעץ, לא? נמצא למעלה, אומר, רבי, עם כבש, למה אחד? לא, אז צריך לדעת למה הוא ברח, ולמה הוא עלה על העץ, למה על הדקל, מה, לא היה שם אקליפטוס, למה דווקא דקל, נו. אז בעזרת השם, עוד חזון למועד, נדבר על רבי עקיבא על העץ, מה הוא עשה רבי עקיבא על העץ. ברוך השם, זכינו שבכל רבי עקיבא אין אפילו עץ אחד. ברוך השם. רבותיי, אם ככה בסייעתא דשמיא, בוא נלמד את היסוד הנפלא. את הכבש תאכול, שואל רבי עקיבא את רב נחוניה הגדול. אבל אני רוצה לומר יסוד. הוא אמר לו תשובה. אבל על פי דברנו, אני חושב שכתוב כאן דבר נפלא. אם אמרנו שהכבש הזה בא מקורבן ציבור, מתרומות של מחצית השקל, אמרנו שבמחצית השקל כולם מאוחדים להיות אחד, חוזרים למעמד הר סיני. מה היה במעמד הר סיני? כאיש אחד בלב אחד. את הכבש, הכבש הזה שאתה מביא כל יום, זה אחד. הכבש הזה מאחד את עם ישראל יותר מכל מה שאמרת קודם. יותר משמע ישראל, יותר מבאבת לרעך כמוך. זה הכבש הזה. רבותיי, בסייעתא דשמיא, למדנו שהדבר המאחד את עם ישראל, זה המושג של קורבן התמיד, זה המאחד אותם. במדרש רבה וויקרא בו, שואלים חז"ל, למה נמשלו ישראל לכבש? שנאמר, זה פזורה ישראל, למה נמשלו? אומר המדרש, מה השה הזה לוקה באחד מאיבריו? כולם מרטיטים, כך ישראל. כבש בשונה משאר בעלי חיים. זאב, כלב, נתת מכה ברגל, רק הרגל כואבת לו. כבש נתת מכה ברגל, כל הגוף שלו רועד. ככה ישראל. אחד סובל, כל עם ישראל איתו ביחד.
משל למה מביא המדרש? משל לקבוצה שנסע בספינה, הפליגה בספינה, בא אחד, פתאום שומעים קונגו. מה זה דופקים בחדר? ולא, מה זה קונגו? הוא אומר, הוא עושה חור. למה אתה עושה חור? הוא אומר, אני רוצה לשטוף את החדר, ואין מים בברד. אמרתי, נעשה חור, יצא קצת שפריצה מלמטה. אחרי זה יש לו פקק. הוא הביא פקק מהבית של האמבטיה. אמרו, תגיד, אתה נורמלי? מה אתה קודח פה? כל הספינה תיטבע. אומר, מה אתה דבר? זה בחדר שלי, מקסימום המים לא יצאו החוצה, ישים מגבת, שהמים לא יצאו. אמרו, תגיד, אתה נורמלי? כך ישראל, אומרים חז"ל, אחד סובל, כולם סובלים. זה התשובה שאמר העורך דין שם במשפט של ביילוס, לא? מה הוא אמר? תענו, איך אנחנו אומרים, אתם קרואים אדם ונומות העולם קרואים אדם. מה הוא אמר שם העורך דין, מה הוא אמר לשופט? הוא אמר, תראה, אצל הגויים ודאי שאתם לא אדם. אין אדם ברמים, אדמים, אין דבר כזה. אתם קרואים אדם, עם ישראל מאוחד. משפט אחד של יהודי בשם ביילוס, שנמצא ברוסיה, כל העולם היהודי כולו נרעש ונרגש. אז אתם קרואים אדם. רבותיי, את הכבש אחד, מה מאחד אותנו? האחדות של מחצית השקל, קורבן ציבור, זה מאחד אותנו. רבותיי, אם ככה בסייעתא דשמיא, נלך הלאה. אם קורבן התמיד מאחד אותנו, נוכל להבין מה בא המלאך ליהושע ואומר לו, אמש ביטלתם תמיד של בן ארבעים. נבין את אותו יהודי שאמר ליוונים, קודמן שמקריבים קורבן התמיד לא תצליחו. רבותיי, תשמעו מה כתוב כאן. ישנו מדרש בשוחר טוב בתהילים, מזמור זין. רבי יהושע בן לוי אומר, תינוקות שהיו בימי שמואל ושאול, עד שלא הביאו שתי שערות, היו דורשים בממתת פנים טהור ובממתת פנים טמא. לא הביאו שתי שערות, ידעו לדרוש את התורה, 49 פעמים טהור, 49 פעמים טמא. והיה דוד מתפלל עליהם, אתה השם תשמרם. אחרי כל השבח הזה, אומר המדרש, יוצאים למלחמה ונופלים, יוצאים לקרבות ונפלו. דורו של אחיו, עובדי עבודה זרה היו, יוצאים למלחמה ונוצחים. למה? אומר המדרש, כי בדורו של דוד היו בהם דלתורים ומספרי לשון הרע. בדורו של אחיו נוצחים, כי לא היה אחד מהם נהרג, כי לא היו בהם דלתורים. יוצא שהניצחון במלחמה, ממה הוא נובע? שאין בהם דלתורים. אם אין בהם דלתורים, מה פירוש הדבר? כולם מאוחדים, כולם מחוברים, זה דבר אחד. אם ככה בסייעתא דשמיא, קורבן התמיד שמאחד את כולם, אם הוא מאחד את כולם, פירוש הדבר שהוא נותן כוח במלחמה. לכן בא יהושע, בא המלאך ואומר לו, אמש ביטלתם תמיד של בן ארבעים. מה יש בתמיד של בן ארבעים? ביטלתם, אז אין לכם אחדות. אם אין אחדות, אתם מסוכלים ליפול במלחמה. לכן הכוח של ההצלחה, במה הוא נובע? הכוח של ההצלחה נמצא בדבר אחד, בקורבן התמיד, קורבן שמאחד את עם ישראל. אם ככה, בסייעתא דשמיא, נוכל להבין דבר אחד. המן הרשע בא לקטרג על עם ישראל. המן, מרכבת הטומאה של עמלק, בא לקטרג. במה הוא בא לקטרג? ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בכל העמים. הוא בא לקטרג מצד מה? הפילוג שיש בעם ישראל. מה התיקון לזה? אומרת אסתר, לך כנוס את כל היהודים, תכנוס אותם. אומר הקדוש ברוך הוא, אני יודע מה תהיה התביעה העתידה. מה הוא בא לתבוע? הוא מוכן לשקול 10,000 כרכר כסף? מה הוא רוצה לעורר? את הפילוג שיש בעם ישראל. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אומר הקדוש ברוך הוא, הקדימו שקליכם לשקולו. תקדימו אתם להביא מחצית השקל. מה יהיה מחצית השקל? מה עושה מחצית השקל? את הכבש אחד תעשה בבוקר. הוא מאחד ומלכד את עם ישראל. זה קורבן הציבור. אם ככה בסייעתא דשמיא, למדנו כאן יסוד נפלא ביותר. 17 בתמוז בוטל התמיד. בוטל התמיד, כבר לא היה אחדות. אם אין אחדות, מה השלב הבא? ונפקעה החומה. כל זמן שהיה קורבן תמיד והיה אחדות, אז החומה עמדה. באותו רגע שאין קורבן התמיד ואין מאחד, נפרצה החומה. אם ככה בסייעתא דשמיא,
בואו נקרא קטע קצר מדברי רבנו בעל הטורים בפרשת תצווה. אומר בעל הטורים פרשת תצווה, ואת בשר הפר ואת אורו ואת פרשו תשרוף באש מחוץ למחנה חטאתי. אומר בעל הטורים בשלוש מקומות נאמר תשרוף באש, ואת פרשו תשרוף באש פרשת תצווה, ואת מרכבותיהם תשרוף באש בספר יהושע, ואת העיר הזאת תשרוף באש בספר ירמיהו, שזכות הקורבנות עמד ליהושע לנצח האומות, אבל שבטלו הקורבנות כשצרו על ירושלים ונחרבה העיר, וזהו שנאמר ואת העיר הזאת תשרוף באש. מה הגן על העיר הזאת? הקורבנות, קורבן התמיד. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אני רוצה לסכם את הדבר לפחות בנקודה אחת של אור בימים האלה שאנחנו נכנסים אליהם. בספר אמונת איתך הוא מביא רעיון נפלא ששווה פעם לדבר עליו, שמתוך החושך בוקע האור. ידוע מה שהמהר"ל מדבר בהרחבה, שההיעדר קודם להוויה. פירוש הדבר שהשחר מפציע מתוך חושך, הצמיחה מתחילה מתוך ריקבון. אם ניקח זרע של חיטים, נשים אותו באדמה, מתי הוא מתחיל לצמוח? כשהוא נרכב, אז הוא מתחיל לצמוח. רבותיי, לעולם אין שחור אצל הקדוש ברוך הוא. הימים האלה נקראים ימים שחורים. כידוע, דיברנו על זה כבר בעבר, אלה הימים של הביצה השחורה. ימים שחורים. תרנגולת מהרגע שהיא מטילה את הביצה עד שבוקע אפרוח, 21 יום. אלה ימים שחורים. 17 בתמוז נפרצה החומה, כעבור 3 שבועות הציתו אש בבית המקדש. אבל עתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא יהפוך את 17 בתמוז לחג. 9 באב יהיה חג, ובתווך יהיה 3 שבועות של חול המועד. בתווך יהיה חג. מחר יום שישי, כתוב שמשיח לא בא ביום שישי. אבל זה רק בעיתה. באחישנה הוא יכול לבוא. בשעת חירום הוא בא גם ביום שישי. אז יש סיכוי, עכשיו זה לא ביתה, עכשיו זה אחישנה. אומר הספר אמונת איתך, 9 באב יושבים כל היום על הרצפה, מקוננים בוכים. מגיע צהריים, חצות היום, 12:45, יושבים על הכיסאות. מה קרה? בית המקדש כבר נבנה, מה אתה מתיישב על הכיסא? אלא מה? למה מתיישבים על הכיסא? למה יושבים בצהריים על הכיסא? נולד המשיח. כתוב במדרש באיכה, שכתוב שבצהרי 9 באב נולד המשיח. כך כתוב. אז המשיח נולד ב9 באב. יוצא שהשמחה שתהיה לנו בצום החמישי, שתהפוך לששון או לשמחה, כי זה יום ההולדת של משיח. איזה שמחה היא תהיה לנו בעזרת השם ב-17 בתמוז? מה השמחה שתהיה אז? אומר הספר אמונת איתך, כתוב בחתם סופר, אומר החתם סופר שיום החתונה של בועז ורות, מתי היה יום החתונה? 17 בתמוז היה יום החתונה. בועז התחתן עם רות ב-17 בתמוז, בו ביום הותרה רות לבוא בקהל, ובו ביום הוא התחתן איתה. בי"ח בחודש תמוז כבר הייתה לוויה של בועז. בועז כבר נפטר. אבל בלילה הזה, שב-17 בתמוז התקיימה החתונה, בלילה הזה נברא עובד, שמעובד יצא ישי, ומאישה יצא דוד. פירוש הדבר, שתחילת השולשלת של דוד המלך, התחילה מתי? ב-17 בתמוז. שבת זו הבא עלינו לטובה. בין 17 בתמוז ל-9 באב, 3 שבועות, שבעזרת השם יהפוך לששון ולשמחה. למה? כי יום 17 בתמוז הולדת דוד המלך, ויום 9 באב יצירת משיח צדקנו. יזכנו הקדוש ברוך הוא שהימים האלה יהפכו לששון ולשמחה ולמועדים טובים, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן. רבותיי, אני רוצה לבקש בקשה.
עובדים כאן בבית הכנסת על החלפת כל המזגנים. החליפו כבר שתיים מאחורה, ורוצים להחליף גם מכאן את הקדמיים, וגם כאן על הבמה.